הכנה לשינה. הרבש, מאמר 759. כללות האדם. צריך לדעת שאהבה נקנית על ידי מעשים. בזה שנותן לחברו מתנות, אזי כל מתנה ומתנה שנותן לחברו הוא כמו חץ וכדור שעושה חור בליבו של חברו. וגם שליבו של חברו הוא כמו אבן, מכל מקום כל כדור וכדור עושה חור, ומהרבה חורים נעשה מקום חלל. ואז נכנסת האהבה של הנותן מתנות במקום חלל הזה. וחמימות האהבה מושכת אליו ניצוצי אהבה של חברו. ואז משתי אהבות מתרקם לבוש אהבה, שהלבוש הזה מכסה את שניהם. זאת אומרת שאהבה אחת מסובבת ומקפת את שניהם, וממילא שניהם נעשו אז לאיש אחד, משום שהלבוש ששניהם מתכסים בו הוא לבוש אחד. לכן שניהם מתבטלים.